רגע. חזר. תשמעו, כי אני יודע שאמרתי שאני עכשיו הולך לאכול סטייק, אבל הייתי חייבת להגיד לכם, אתם מכירים את הרגעים שאתם ממש חייבים ללכת לשבותים ונגיד כאלה, שואלים אתכם, מה אתה רוצה לאכול? אתה כזה... ואז כששואלים אותו, בסדר, אתה רוצה משהו לשתות? או! וכמובן, ברגעים שאתה בן, אתה אומר רק חר. אז, אני לא ממש יודעת את זה, אבל... אתם לא מכירים אותי, אבל בוא נגיד ש... מה שהיא רוצה להגיד, בתכלס. לא, אם אתם מתלבטים אם לאכול או לא, אל תאכלו. אם אתם מתלבטים אם לבוא לשירותים או לא, אז תבואו. כן, אבל את האמת היא מה שרצית להגיד, שנכון הרגעים שלי שאת אמרת... אז את לי, עכשיו, זה לא ממש ביני, זה סטייק. עכשיו אני קופה, למוות בלי סטייק. יש לי תראות, אני לא רוצה שתראו אותי במצב כזה. איפה הסטייק?